שלום לכם, תודה שחזרתם. בטרם נכיר שדות סופיים, אנחנו צריכים לטפל במאפיינים של שדה. עכשיו נכיר חמישה מאפיינים. בשיעור הבא נכיר עוד כמה כאלה, ואחרי זה נתפנה לשדות סופיים. אז בואו נתחיל. אני מזכירה לכם מה זה שדות. ראינו מה זה שדה. יש לנו קבוצה, יש לנו פעולת חיבור, יש לנו פעולת כפל, והנה 11 התכונות שצריכות להתקיים. ניתן להם לעלות, תשע, עשר, והנה האחרונה. עכשיו אנחנו נשתמש בתכונות האלה, ורק בהן, כי אנחנו לא מכירים שום דבר אחר, בשביל להוכיח כמה מאפיינים של שדה, כמה דברים שהם מאוד חשובים ומאוד יעזרו לנו לעבוד בתוך שדות. אגב, אני מכירה שח... מניחה שחלק מהם אתם ממש מכירים. בהמשך אנחנו נביא, כמו שאמרתי, מאפיינים נוספים, אבל קודם נתעסק בחמישה האלה. אז הנה הם, הנה המשפט. יהי F עם חיבור וכפל שדה. זהו, אני יודעת, יש לי קבוצה, יש לי שתי פעולות ויש לי 11 תכונות. זה נמצא אצלי בכיס. אזי, הנה מה קורה שם. האדיש לחיבור הוא יחיד וכך גם האדיש לכפל. כלומר, זוכרים את 0 ו-1? יש רק אחד כזה. רק אדיש אחד לחיבור, רק אדיש אחד לכפל. המשפט אומר בתכונה, התכונה אומרת, קיים אדיש לחיבור, קיים אדיש לכפל, קיים פירושו, יש לנו לפחות אחד. פה אנחנו אומרים, יש לנו בדיוק אחד. לו הדבר הזה היה מופיע בהגדרה, היינו צריכים כל פעם שאנחנו מחפשים את האדיש, להראות שהוא יחיד. אז מה אנחנו עושים פה? אנחנו רק מצביעים על קיומו. אחרי זה, המשפט הזה יגיד, אם יש לנו שדה, אם הראינו את כל אחד עשר התכונות, אין לכם מה לדאוג, האדיש לחיבור יהיה רק אחד, האדיש לכפל יהיה רק אחד. ובאופן לא מפתיע, גם הנגדי הוא יחיד, וכך גם ההופכי. כל איבר שיש לו נגדי, זה לכולם, יש רק נגדי אחד. כל איבר שיש לו הופכי, זה ששונה מ-0, יש רק אחד כזה. הדבר הבא, זה ש-a כפול 0 שווה ל-0. אנחנו נרחיב את הדיבור על זה בהמשך. ד' אומר שאם אני לוקחת איבר בשדה, אז מינוס אחד כפול ה' שווה למינוס כלומר, שימו לב מה כתוב כאן. אם אני לוקחת את הנגדי של האדיש לכפל וכופלת בו איבר מסוים, אני אקבל את הנגדי שלו. זה מה שכתוב בשפה מתמטית פשוטה. והסעיף החמישי והאחרון אומר, אם A כפול B שווה ל-0, A כפול B שווה ל-0, יקרה אם ורק אם A שווה 0 או B שווה 0. זו הדרך היחידה שלנו לקבל 0. אנחנו משתמשים בדברים האלה ביום-יום המון. בכל מתמטיקה שאנחנו עושים אנחנו משתמשים בדברים האלה. כאן אנחנו נוכיח שהדברים האלה הם נכונים, ושמותר לנו באמת לעשות אותם. אז בואו נתחיל. האדיש לחיבור הוא יחיד. נניח בשלילה שיש לי שני אדישים, כלומר, גם E1 וגם E2 אדישים לחיבור. בואו נראה מה המשמעות של זה. מצד אחד, E1 הוא אדיש, ולכן, כשאני מחברת לאח... את E2 עם E1, בגלל ש-E1 הוא אדיש, התוצאה תהיה E2, E1 לא משפיע על החיבור, אז התוצאה זה האיבר השני, E2. רגע. מצד שני, E2 הוא אדיש. לכן כשאני מחברת את E1 עם E2, אם E2 הוא האדיש, אז התוצאה תהיה דווקא E1, כי E2 הוא זה שלא משפיע על החיבור. אז אם יש לי את אותו דבר בצד שמאל, מן הסתם גם בצד ימין צריך לצאת אותו דבר. ולכן E1 חייב להיות שווה ל-E2. אז אם לרגע חשבתם שיש לכם שני אדישים, הנה נובע שיש לנו בעצם רק אחד, כי הם שווים ביניהם. אם אנחנו נחליף את פעולת החיבור לפעולת כפל, אנחנו נקבל באותו אופן בדיוק, שאדיש לכפל הוא יחיד. הכדור מזכיר לכם שכדאי לכם לנסות ולכתוב את זה בעצמכם. להתאמן קצת איך כותבים את הדברים האלה. בואו נראה את ב'. הנגדי הוא יחיד. אני רוצה להראות לכם שאם יש לי איזשהו איבר, הנגדי שלו הוא רק אחד. יש רק אחד כזה. אז הנה, הנגדי של A הוא מינוס A, כלומר, מה אנחנו יודעים לפי הגדרת נגדי? כשלוקחים את A ומחברים לו את הנגדי, מקבלים את 0. 0 זה אדיש לחיבור, אמרנו, יש רק אחד כזה, אז אנחנו פשוט מסמנים אותו ב-0. נניח בשלילה שיש לי עוד נגדי, נסמן אותו ב-E, אז גם A ועוד E שווה ל-0, כי גם E הוא נגדי. מיחידות האדיש, 0 שפה, והאפס שפה, אין ברירה, A ועוד מינוס A, A ועוד E חייבים להיות זהים, כי יש לי רק אדיש אחד. בואו נחבר עכשיו לשני האגפים את הנגדי של A, גם לצד ימין וגם לצד שמאל. אני יודעת של-A יש נגדי, אני אחבר לשני האגפים. מה אנחנו נקבל? A ועוד מינוס A, אני מחברת לו את הנגדי ואני כותבת אותו בצד הזה, בצד שמאל. אז גם כאן אני אחבר בצד שמאל. שימו לב, יש לי פה סוגריים. החיבור שהיה לי קודם, לפני שהוספתי את הנגדי לשני האגפים. אבל אנחנו נשתמש עכשיו בחוק הקיבוץ, כי אני רוצה לחבר דווקא את שני אלה. וגם פה אני רוצה לחבר דווקא את שני אלה. בואו נראה מה אני מקבלת. אני יודעת שאיבר ועוד הנגדי זה האדיש. וגם כאן איבר ועוד הנגדי זה האדיש. אז קיבלתי 0 ועוד מינוס A. שווה ל-0 ועוד E. אבל כשאנחנו מחברים את האדיש, לא קורה כלום, זו בדיוק התכונה של האדיש. ולכן אנחנו מקבלים שמינוס A בצד הזה, שווה ל-E בצד השני. אז ה-E הזה, שחשבנו שהוא נגדי נוסף, הוא בעצם אותו נגדי שהיה לנו מההתחלה. ולכן הסימון הזה, מינוס A, הוא סימון חוקי, הוא לגיטימי, כי יש רק אחד כזה. על ידי החלפת פעולת החיבור לכפל ואת מינוס A ל-A בחזקת מינוס 1, אנחנו מקבלים את יחידות ההופכי. ושוב הכדור מזכיר לכם, תשבו ותרשמו את ההוכחות האלה לבד בעצמכם, בשביל להתאמן. אנחנו מגיעים לג' לא משנה איזה A' אנחנו לוקחים בשדה A כפול 0 שווה ל-0. בואו נראה את ההוכחה קודם. אני יודעת ש-0 אדיש לחיבור. ולכן אני יכולה לכתוב, במקום A כפול 0, אני אכתוב A כפול 0 ועוד 0. מותר לי, כי 0 הוא אדיש לחיבור. עכשיו, שימו לב איך אני משתמשת אך ורק בחוקים של שדה. ואפשר יהיה כמובן להשתמש בדברים שכבר הוכחנו. חוק הפילוג, זה מספר 11, אומר שאני יכולה לפתוח סוגריים עם החיבור והכפל. אז הנה, אני אקבל a כפול 0 ועוד a כפול 0. מה קיבלנו? בואו נסתכל על ההתחלה ועל הסוף, ויש לנו שוויון. כלומר, a כפול 0 שווה ל a כפול 0 ועוד a כפול 0. אני יודעת ש-f סגור לכפל, זה בדיוק תכונה מספר 6. לכן אני יודעת ש-a כפול 0 חייב לחיות ב-f. מה עוד אנחנו יודעים על האיברים ב-f? אנחנו יודעים שיש נגדי. ולכן ל-a כפול 0 יש נגדי, זוכרים איך מסמנים אותו? מינוס a כפול 0. מה אני אעשה? כמובן, אני אחבר לשני האגפים את מינוס a כפול 0. מינוס a כפול 0 ועוד a כפול 0 שווה, חיברתי אותו לצד הזה, ואני אחבר אותו גם לצד השני. מינוס a כפול 0 ועוד a כפול 0 ועוד a כפול 0. אני רוצה כמובן לחבר, בואו נעתיק את זה למעלה, שלא נצטרך להתכופף. אני רוצה כמובן לחבר לא את אלה, אני רוצה לחבר קודם את מינוס ה כפול 0 עם ה כפול 0. מותר לי? מזל שיש לנו את חוק הקיבוץ. הוא בדיוק אומר לנו שמותר לנו לחבר את הזוגות בסדר שאנחנו רוצים. אז בואו נעשה את זה. אני מעבירה את הסוגריים מכאן לזוג הראשון, למינוס A כפול 0 ועוד A כפול 0. למה? כי אני יודעת למה זה שווה, אז כדאי לי לחבר קודם אותם. אז היבר ועוד הנגדי שלו נותן 0. איך אנחנו יודעים את זה? זו התכונה של 5, זה מה שמאפיין את הנגדי. ולכן, לא התכונה של 5, זה תכונה מספר 5. 0 שווה ל-0 ועוד A כפול 0. אבל 0 הוא אדיש, זוכרים? זו תכונה מספר 4. ולכן, 0 ועוד a כפול 0 נותן לנו את 0. 0 ועוד a כפול 0 זה a כפול 0. 0 זה 0. מה קיבלנו? ש-a כפול 0 שווה ל-0. אתם שואלים אותי למה הוא קופץ פה? שימו לב מה הוכחנו. מגיל מאוד צעיר מספרים לנו תמיד, שמספר כפול 0 תמיד נותן 0. למה זה נכון? למה כשניקח מספר ונכפול אותו ב-0 נקבל את 0? הנה, סוף סוף ראינו למה זה נכון. לא כי זה כתוב בספר ולא כי המורה אמרה. הצלחנו להוכיח את זה באמצעות התכונות של שדה. ואנחנו יודעים שהמספרים שאיתם אנחנו עובדים, המספרים הממשיים, הם שדה. ולכן הדבר הזה הוא נכון. לא משנה איזה מספר נכפול ב-0, נקבל אפס. אנחנו רואים פה משהו, הוכחה מתמטית למשהו שאנחנו יודעים מה שנקרא מימים ימימה. והנה עוד אחד כזה, תמיד כשאנחנו רואים מינוס, פתח סוגריים, מינוס עם משהו כפול משהו, אנחנו ממירים את המינוס במינוס אחד כפול. והנה פה אנחנו נוכיח שזה נכון, שאפשר להמיר מינוסים במינוס אחד כפול המספר. בואו נראה את ההוכחה. אנחנו נחשב תחילה את הערכו של הביטוי A ועוד מינוס 1 כפול A. אני לוקחת את האיבר כאן, מינוס 1 כפול A, ומחברת לו את A. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. A ועוד מינוס 1 כפול A שווה, שוב מזכירה, מותר לי להשתמש אך ורק בתכונות של שדה, או בסעיפים שכבר הוכחתי. א', ב' וג'. אני יודעת שאחד אדיש לכפל, זו תכונה מספר תשע. אז במקום A, אני יכולה לכתוב 1 כפול A, מינוס 1 כפול A, לא שיניתי. למה עשיתי את זה, אתם שואלים? אה, כי עכשיו יש לי A גם במחובר הראשון וגם במחובר השני. חוק הפילוג, לא, לפני זה אנחנו צריכים את חוק החילוף. חוק החילוף אומר שאם יש לי... אנחנו רוצים להשתמש בפילוג. בינתיים אנחנו יודעים שהפילוג עובד כש-A נמצא בצד שמאל. אז אין לי ברירה, אני צריכה להעביר את A שמאלה. איך אני מעבירה את A שמאלה? חוק החילוף בכפל. מעבירה את A שמאלה ואת A שמאלה. פה הוא בצד ימין, העברנו אותו שמאלה. למה? כי חוק הפילוג מופיע בהגדרה אך ורק כש-A נמצא בצד שמאל. עכשיו אני יכולה להשתמש בו. הנה, נוציא את A החוצה ויישאר לי בפנים 1 ועוד מינוס 1. רגע, אבל 1 ועוד מינוס 1 זה מספר ועוד הנגדי. לפי תכונה 5 אנחנו מקבלים את 0, את האדיש. אז A כפול 0 זה מה שקיבלנו, אבל אנחנו כבר יודעים מה זה A כפול 0. אנחנו תמיד ידענו ש-A כפול 0 זה 0, אבל הפעם גם הוכחנו את זה בסעיף ג', ולכן בסוף מסעיף ג' יוצא שזה 0. אז שימו לב, a ועוד מינוס 1 כפול a בסוף כל התהליך נותן לי 0. מה המשמעות של זה? המשמעות היא שמינוס 1 כפול a הוא הנגדי של a. לפי תכונה 5, לקחתי את a, חיברתי משהו, קיבלתי 0. מה חיברתי? חיברתי את הנגדי. אבל אנחנו כבר יודעים שמינוס a הוא הנגדי. וכמה נגדיים יש לנו? רק אחד. אין מנוס אם כך. לפי סעיף ב' יחידות הנגדי, אין לנו מנוס. מינוס a ומינוס 1 כפול a חייבים להיות בדיוק אותו הדבר. לכן מינוס 1 כפול a שווה בדיוק למינוס a. זהו, נשאר לנו סעיף a. a כפול b שווה ל-0, אם ורק אם a שווה 0 או b שווה 0. אז בואו נראה למה זה נכון. ואנחנו משתמשים בזה גם כן הרבה. כשיש לנו מכפלה שמתאפסת, אנחנו אוהבים את זה. כי אנחנו יודעים לקבוע שלפחות אחד מהם צריך להיות אפס. הנה כאן אנחנו נראה למה זה נכון. כיוון ראשון, שימו לב, יש לי פה איים ורקים. כשיש לי איים ורקים, אני צריכה להוכיח שני כיוונים. בכיוון הראשון אני אניח ש-a כפול b שווה ל-0, ואני אוכיח לכם ש-a הוא 0, הוא 0, או b הוא 0. בכיוון השני, נעשה בדיוק את ההפך. אנחנו נניח ש-a או b הם 0, ואנחנו נראה ש-a כפול b שווה ל-0. זה אומר משפט אם ורק אם. יש להוכיח את שני הכיוונים. אז נתחיל מהכיוון הראשון. כאמור, a כפול b שווה 0, ואנחנו נראה. או ש-a 0, או ש-b 0. אם b שווה ל-0, סיימתי, אין לי מה להוכיח יותר. אמרנו אחד מהם הוא 0, b הוא 0, אני סיימתי. ואם הוא לא, אהה, אם הוא לא 0, אני אראה לכם ש-a חייב להיות 0. אז בואו נניח ש-b הוא לא 0. אה, אם הוא לא 0, אני יודעת, לפי תכונה 10 שיש לו הופכי, כי לכל איבר בשדה שהוא לא ה-0, כלומר האדיש לחיבור, חייב להיות הופכי. מה אני אעשה? אני אכפול בו את שני האגפים של המשוואה, אני יודעת ש-a כפול b שווה 0, אני יודעת של-b יש הופכי b מינוס 1, בואו נכפול את שני אגפי המשוואה. מה אנחנו מקבלים? a כפול b כפול b מינוס 1 שווה 0 כפול b מינוס 1. עכשיו תגידו לי, רגע, אנחנו רוצים לכפול את b כפול b מינוס 1, כי אנחנו יודעים למה זה שווה. בשביל זה צריך להזיז סוגריים. מזל, יש לנו חוק הקיבוץ בכפל. ולמה יהיה שווה 0 כפול b מינוס 1? את זה כבר ראינו בסעיף ג. אז לפי חוק הקיבוץ, אנחנו נוכל לכתוב a כפול b כפול b מינוס 1, כלומר לחשב קודם את המכפלה הזו, ועוד רגע נטפל גם ב-0 כפול b מינוס 1. a' כפול ההופכי נותן 1, ולכן פה בתוך הסוגריים יש לי 1, ו-0 כפול b מינוס 1 נותן 0. מה קיבלנו בסוף? ש-a כפול 1 שווה 0, או A שווה 0, כי A כפול 1 זה A. זהו, שימו לב מה קרה כאן. הראתי לכם. אם B הוא 0, אין יותר מה לדבר, יש לנו אחד מהם הוא 0. אבל אם B הוא לא 0, אין ברירה. A חייב להיות 0. ולכן אם כפלנו 2 וקיבלנו 0, לפחות אחד מהם היה חייב להיות 0. עכשיו נראה את הכיוון השני. הכיוון השני אומר, אני יודעת ש-a או b הם 0, אני אראה לכם שלא משנה אם זה a0 או b0, a כפול b חייב להיות 0. אם b שווה 0, בואו נכתוב, נציב כאן b שווה 0, נקבל a כפול b, זה בעצם a כפול 0, a כפול 0, סעיף ג', מה אמר לי? שזה 0. כבר הוכחנו את זה בנפרד. אלמלא הייתי מוכיחה את סעיף ג' בנפרד, הייתי צריכה להכניס כאן את כל ההוכחה. מזל שכבר הוכחנו. רגע, ומה קורה עם a שווה 0? אתם שואלים. שוב, אם a שווה 0, אני אשתמש בסעיף ג', אבל הפעם אני גם אצטרך את חוק החילוף. a כפול b שווה, אני מציבה במקום a את 0, כי אמרנו הפעם ש-a שווה 0, יש לי 0 כפול b. אבל סעיף ג' היה הפוך, הוא דיבר על b כפול 0 ששווה 0. אין בעיה, יש לנו חוק החילוף בכפל. ולכן במקום 0 כפול b, נכתוב b כפול 0. ולמה שווה לפי סעיף ג'? זה 0. זהו, סיימנו גם את זה. סיימנו להוכיח את כל המשפט. הנה הכדור מגיע עם השלט משל. זוכרים מה זה משל אגב? כן, אני יודעת, אתם לבטח חושבים מה שהיה להוכיח. אצלנו, אנחנו נשדרג את זה טיפה. בשבילנו משל פירושו, מזל שהצלחנו להוכיח. כי ההוכחות פה יהיו קצת קשות לפעמים. בינתיים זה מתחיל די בקלות. בהמשך, אנחנו באמת נגיד מזל שהצלחנו להוכיח. אז תודה כדור שהזכרת לנו. זהו חברים, אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה. בשיעור הבא נראה עוד כמה מאפיינים של שדה, אבל לא לדאוג, לא נוכיח את כולם. אתם זוכרים, מה שאני לא מוכיחה, אתם מנסים להוכיח לבד. אז נתראה בשיעור הבא.